בגיל דף ל"ב אנחנו מתחילים חמש שורות מסוף העמוד הקודם, טונו רבונו. מקום שמפסיקים בשבת שחרית, למשל, שבת אחת שמסיימים לקרוא פרשת בו, שם קוראים במנחה. אז במנחה של שבת ממשיכים הלאה. ויהי בשלח פרעה את העם. איפה שמסיימים במלכה, שם קוראים יום שני, יום שני מתקדמים עוד. בשני, שם קוראים בחמישי. איפה שסיימו ביום חמישי, שם קוראים לשבת הבאה, דברי רב מאיר. זאת אומרת, לפי רב מאיר, קוראים את סרלע פרשת השבוע בחלקים. במנחה של שבת, ביום שני עוד קצת. ביום חמישי עוד קצת מתקדמים, ובשבת בבוקר מתקדמים יותר. רבי יהודה אומר, לא ככה. מקום שמפסיקים בשבת שחרית, שם מתחילים לקרוא גם במנחה של שבת וגם ביום שני וגם ביום חמישי וגם לשבת הבאה. זאת אומרת, בכל שלושת הימים האלה של מנחה שני וחמישי, מתקדמים טיפה, אבל חוזרים על אותה התקדמות מעתה ובשבת הבאה מתחילים עוד פעם. מתחילת הפרשה. אמר רב זרי הלכה, מקום שמפסיקים בשבת שחרית, שם קוראים במנחה, ובשני ובחמישי הוא לשבת הבאה. נו, שאתה מרב אלי מהלכה כרב יהודה. למה הוא מצטט אותו? עונה הגמרא משום דאף חלעו. יש כאלה שהפכו את הדעות של רב מאיר לרב יהודה ורב מאה לרב... ורב יהודה לרב מאיר. לכן כשלא נטעה הוא ציטט מההלכה. טונו רבונון פותח ורואה מה שכתוב בספר תורה, גולל, סוגר אותו מחדש, הוא מברך, ורק אחר כך חוזר הוא פותח וקורא, דברי רב מאיר. רבי דה אומר, פותח ורואה, הוא מברך וקורא, לא צריך לסגור. מה איתה? מה דרב מאיר? כדאו דאולי אמרו אולי מפני מה, אמרו, הקורא בתורה לא יסייע למתורגמן. כדי שהעם לא יאמרו, תרגום כתוב בתורה, או חנאים כדי שלא יאמרו, ברכות כתובים בתורה. ורב יהודה הוא מחלק ואומר תרגו מי כלמיתא ברכות ליה כלמיתא אף אחד לא יטעה לחשוב שהברכות כתובות בספר תורה אמר רב זיירא אמר רב, מת... רב מתנא הלכה פותח ורואה ומברך וקורא לא צריך לסגור ולימה הלכה כרב יהודה אז גם כאן הגמרא אומרת משום דאף אחד היו כאלה שהפכו את הדעות אמר רב זיירא אמר רב מתנא הלוחות זה הכריכה של הספרים. ככה שמר רשימו לא ידעתי מהם ויש מפרשים הם מעשויים לספרים שלנו שאינם עשויים בגיליון אז יש להם כמו לוחות כאלה. והבימות אין בהם משום קדושה. בימה רשימו בימה שהיו עושים למלך בפרשת המלך. כן אמרנו במסכת סוטה. בעקל. אין בהם קדושה. אמר רב שפתיה, אמר רבי יוחנן, הגולל ספר תורה צריך שיעמידנו על התפר. כי שם מתאים להדק את הספר, וגם שם אם הוא ייהדק יותר מדי, הוא ישים לב שזה עומד ליקרה. ואמר רבי שפתיה, אמר רבי יוחנן, הגולל ספר תורה, אדם שלומד יחיד. ועכשיו הוא רוצה לגלול את הספר תורה, ספר תורה מונח לו על הברכיים. גוללו מבחוץ ואין גוללו מבפנים. שאת החלק שהוא רוצה לגלול יחזיק יותר חיצוני על הברכיים שלו, ויגלול את זה כלפי פנים. אבל אם הוא יתפוס ויגלול את העמוד שיותר בפנים, שמא העמוד השני יתגלגל וייפול הרצפה, ויתבזה. וכשהוא מהדקו, כשהוא גמר לגלול, הוא בא להדק את הספר, מהדקו מבפנים, ואינו מהדקו מבחוץ. הוא יחוז את החלק הפנימי ויהדק אותו על החיצון. כי אם הוא יבוא להדק את החיצון אל הפנימי, אז הוא יכסה עם הזרועות שלו את הכתב. וזה לא טוב, כי נכון להראות לעם את הכתב של הספר תורה. ככה רש"י מביא שכתוב במשנה במסכת סופרים. עיקר תורה שבכתב זה להסתכל באותיות. שכבר קוראים למשמעות של תורה שבעל פה. ואמר רבי שפטיה, אמר רבי יוחנן, עשרה שקראו בתורה, מה כוונה עשרה שקראו? כיוון שאי אפשר לקרוא בתורה בלי מניין, אז זה כוונה עשרה שקראו. לא משנה אם קראו שלושה עולים בשני וחמישי, או בשבת שבעה עולים. הגדול שבהם גולל ספר תורה. הגוללו נותן שכר כולם. ואמר רבי יהושע בן לוי, עשרה שקראו בתורה הגולל ספר תורה קיבל שכר כולם. מה פירוש שכר כולן סקדתך, להם לא מגיע שכר אלא אם קיבל שכר כנגד כולן. ואמר רב שפטיה אמר רבי יוחנן מנין שמשתמשים בבת קול מה הכוונה? אם אדם יש בליבו להתחיל דבר ושמע קול או הן או לאו הוא יכול ללכת אחרי הקול הזה וזה לא נחשב ניחוש מי אמר? שנאמר כתוב בפסוק בישעיהו פרק ל' ואוזניך תשמענה דבר מאחריך לאמור ואנמילא דשמע כל גברא במטה. קול של גבר בעיר שלא מצוי שיש גברים בעיר, הם הולכים לעבוד. וקול איטיטא בדברא. והוא דאמר הין הין. והוא דאמר לאו לאו. שזה נכפל פעמיים. ואמר רב שפטיה, אמר רב יוחנן. כל הקורא בלא נעימה, בלי טעמי המקראות. ושונה בלא זמרה. אז תוספות מצטטים שהיו רגלים לשנות את המשניות בזמרה. לפי שהיו שונים אותם על פה, ועל ידי כך היו נזכרים יותר. עליו הכתוב אומר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים, וכולי, למה הם לא מנגלים את זה? מת בי, מה מתקיף לאבי אמר, משום דלא ידע לביסו מכל אה, אז משפטים לא יחיו בהם כרית בי, כך כתוב שם בהמשך הפרק? אלא, מה הוא דורש? כדרך משער שידע אמר, שני תלמידי חכמים היושבים בעיר אחת, ואין נוחין זה את זה בהלכה. לא מסתדרים. עליהם הכתוב אומר וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים ומשפטים לא יחיו בהם. אמר רבי פרנח אמר רבי יוחנן, כל האוכל ספר תורה ארום, היינו בלי הלבושים שלו. הוא לומד דברי תורה בלי לבושים. נקבר ארום, ארום סקדתך דעתך אלא אם נקבר ארום בלא מצוות. בלא מצוות סקדתך ואין לו מצוות, אלא אמר רבי נקבר ארום בלא אותה מצווה שהוא עוסק בה. גם אם הוא קורא בפתיחה הזאת. אמר רבי ינאי ברי לרבי ינאי סבא, משמי לרבי ינאי רבא, שלוש רבי ינאי יש לנו כאן, מוטב תגלל המטפחת ואל יגלל ספר תורה. אם אתה רוצה לגלול מטפחת סביב הספר תורה, ואתה מעמיד אותם, תגלל, תקפיד שהספר תורה יעמוד, והמטפחת תגלל סביבו, ולא להפך. קראנו במשנה את הפסוק, וידבר משה את מועדי השם לבני ישראל. אז המשנה אמרה מצוותן שיהיו קוראים כל אחד ואחד בזמנו. כך כתוב. כי מה הפסוק בא לומר? מדבר משה את מועדיה שלו לבני ישראל? מה פירוש? את כל הדברים משה אמר לבני ישראל. ולא את כל המצוות משה אמר. אלא מה המסר כאן? שמשה דיבר עם בני ישראל בזמן של המועדים. זה תנו רבנן, משה תיקן להם לישראל שהוא שואלים ודורשים בעניינו של יום, הלכות פסח בפסח, הלכות עצרת בעצרת, הלכות חג בחג. רש"י אומר, הלכות כל מועד ומועד בזמנם להודיע חוקי האלוקים ותורותיו וקיבלו וקיימו שכר המצוות עליהם ועל ביניהם בזה ובבא. אדון הלוך בני העיר וסיקה מסכת מגילה.